they're all Jack. And don't you look back no more, no more, no more, no more. They're all Jack. And don't you look back no more. Oh woman, you treat me so well. As Jacob's mother, I can tell. It's evil. יפה. ונופלים. פאק פייס. היי! Merci, madame. לכבוד האירוע המיוחד, ביקשנו ממספר אנשים קרובים לתאר לנו את הזוג הטרי מנקודת המבט שלהם. יעקב לפני ניקי, המילה הראשונה שעולה לי בראש זה נקניקייה. זאת בעצם הייתה המילה הראשונה שהוא אמר. יעקב הוא הרבה דברים, יעקב הוא... מקרר. או ארון. האיש בנוי 2 על 2. או כל רהיט שנראה כמו באונצר במועדון. את יעקב אני מכיר בערך מגיל -1. הכרתי אותו בנדנדות, שאלתי אותו אם הוא רוצה להתנדנד איתי, ומאז הכל היסטוריה. 30 שנה. יעקב הוא... חמוד. פוץ. יעקב הוא פוץ. לא יודע מי זה יעקב. הוא עובד במלון. כמה פעמים הוא הזמין אותי למלון הזה? יאסיק זה הפסקול של החיים שלי. What the fuck, יעקב? הייתי הולך פעם לאנדרגראונד קייג' פייטינג. ערב אחד באתי לשם, נכנס מישהו בגודל של מקרר. 2 על 2. And now, weighing 300 and something pounds, bruising בלכר. אני זוכר את המבט על הפרצוף, מבט עם רצח בעיניים, כאילו משהו משוגע. אמרתי לו, אתה פאקינג מפלצת, אני יכול להיות חבר שלך, ואז הוא אמר לי, לא. וניקול זה איפור. הקמנו בגן חובה רקפת. היינו בנות 5 בערך. בחורה עובדת על דוקטורט בגיל 26 בלבד, בגיל שלי. דוגמנית. וואלה דוגמנית. דוגמנית. מהממת. דוקטור. בת הים. אל תשאלו למה. כי היא מושבת. אין לי מושג. ניקול. פנומנו. הייתה מאוד חמודה, כל הזמן שרה שירים בלי מילים ורקדה ריקודים מהדמיון שלה וחשבה כל הזמן שהיא נסיכה. חכמה. למה? כי היא בחרה את יעקב. יעקב הכיר לי את ניקול בטלפון כשחזרתי מבאר שבע. כל נסיעה מחדש, ניקול. אבל הם שאלו איך הוא הכיר אותה. לא איך את הכרת אותה, איך הוא הכיר אותה. אני חושבת שקיופיד. הם הכירו באפליקציה? אפליקציית אוקיי קיופיד. אוקיי קיופיד. אפליקציה, לא? לא, מה פתאום, הוא ראה אותה ברחוב, הוא עצר אותה. הוא אמר לה, היי, שלום, נשמע, וזה, היא אמרה לו, היי, שלום, מי אתה? הוא הרים אותה לידיים. Then they kissed romantically and they've been together ever since. Something like that. אני חושבת שהם חיכו אחד לשני כל החיים. ואז פשוט הגיע הרגע הנכון, ואז הם נפגשו. הם היום מבינים אחד את השני, אפילו בלי מילים. זה כמו סיר למכסה, זה כאילו הם... מה זה מעולם היו ביחד? האמת, לראות את יעקב עושה אינפוזיה לניקול, התאים כמו לחבר מטה לטלפון. תוך שבוע וחצי הגיעו למצב שהם כבר מלאים לחתונה. עושים לחול ביחד, רגע גרים ביחד, זה כאילו שרואים אז רואים. גם הם מדברים אוסי פוסי, מוסי פוסי. והם מבשלים. אוהבים לאכול גם כן. ידעתי כבר, כאילו, בשלב מאוד מוקדם במערכת יחסים כבר יעקב עשה את זה מאוד מאוד ברור שהוא מתכנן להתחתן עם ניקי. זה היה כזה לפני איזה שנה, הם היו בחופשה ביוון באקרופוליס על ההר, ופתאום משום מקום המזג האוויר התחיל להשתנות. נכנס להם 2 גמלים. זה היה הכי בדיוני, זה מה שבן אדם היה עושה. והגיעו עננים, ורוח, וגשם, ופגע ברק בדיוק בזקנה שהייתה לידם. הזקנה התפצלה לשניים. כל צעד הוא עדכן אותם, ידענו בדיוק מה קורה. מתוכה יצא אור חזק של עב"מים. והיא לקוח כזה. על האור הייתה מדובקת טבעת עם סקוץ'. כמו ראתה את זה, תפסה את הטבעת והציעה ליעקב. מה אפשר לאחל למה שכבר יש? למי? אושר. כל הברכות הגנריות. בריאות. גם בחורף. זה חתונת חורף גם. רגע, שנייה, זוג נשוי, הם כאילו... מתי זה הפרוגרם הזה? זה אחרי כבר כדת ו...
כזוג נשוי, לא נשוי. נשוי, אבל בשביל... לא, אנחנו לא יודעים. אז לזוג המאושר אני רוצה לאחל הרבה אהבה. מלא ילדים, ילדים זה אושר. כסף. שגשוג. משפחה יפה ואוהבת וחמה. ושהזוגיות רק תמשיך, תפרח. שהם ימשיכו לקדם אחד את השני, שניהם אנשים כל כך מוצלחים. Lots of great sex. אני מאחלת הרבה אהבה, אחד את זה. ועוד שלושת האחיות קטנות, 3 בנות קטנות. שכל אחד יעבוד על עצמו לקראת השני, ולא יעבוד על השני לקראתו. להיות ביחד כמונו, אנחנו אותו 50 שנה ביחד, אולי אפילו הרבה יותר, במזל. יעקב, ניקול, אוהב אתכם המון, כל האיחולים שבעולם, להרוס את הכבד ביחד. לחיים. לחיים!